שלום לכם. הפעם נדבר על אגדת נבוכדנצר וחורבן הבית. כידוע, נבוכדנצר כבש חצי עולם. כדרכם של מלכים, הוא היה ממנה מלך על האזור שהוא כבש. גם בירושלים הוא התעניין מי יכול לשלוט פה. הוא לקח את מתניה בן יאשיהו והשביע אותו שיהיה נאמן לו. שם עליו את ספר התורה על חיקו ואמר לו, אתה נשבע שאתה תהיה נאמן לי, והחליף לו את השם לצדקיהו. מה זה אומר? זאת אומרת שהשם יצדיק עליך את הדין אם תמרוד בי. צדקיהו זכה לאמון מלא. הוא לא רק מלך על ארץ ישראל, הוא היה אחראי גם על המלכים בכל הארצות מסביב. הוא בעצם שלט גם על מלכי מואב, אדום, עמון, צור וצידון, עוד 5 מלכים. צדקיהו היה בין הבודדים שיכל להיכנס לנבוכדנצר ללא תיאום מראש. זאת אומרת, הוא לא עבר את ראש הלשכה וכו' וכו'. הוא ישר נכנס, ידעו שהוא בן בית אצלו. פעם אחת צדקיהו היה צריך לנסוע לנבוכדנצר, וכדרכו נכנס ולא לקש ולא שום דבר, והוא רואה את נבוכדנצר אוכל ארנבת חיה. נבוכדנצר כנראה הרגיש שזה לא כל כך נעים, והוא אמר לו, תשבע לי שאתה לא מספר את זה לאף אחד. הוא נשבע לו במזבח הפנימי. כך מובא במסכת נדרים סמכר, וכך גם מובא באיכה רבה. באחת הפעמים שצדקיהו עשה ישיבה עם המלכים, באו מלכי אדום, עמון, מואב, צור וצידון, והם מה שנקרא חיממו אותו. אמרו לו, תשמע, אנחנו לא מבינים אותך. אתה בן לזרע הקודש של דוד המלך, זה שיא היושר והצדק. איך אתה חבר של נבוכדנצר? אתה מושחת, אדם שהוא לא ראוי. איך אתה נאמן לו כל כך? אתה צריך למלוך, לא הוא צריך למלוך. וככה המשיכו לדבר בגלותו של נבוכדנצר, כמה הוא אכזרי וכמה הוא כזה וכזה, וצדקיהו נפל לבור הזה ואמר, אתם מדברים על אכזריות, אתם לא ראיתם שום דבר, אם הייתם רואים, נו, תספר, מה ראית? ואז הוא סיפר להם שפעם אחת הוא הפתיע אותו וראה אותו אוכל ארנבת חיה. מה אתה אומר? ארנבת חיה, במו עיניי ראיתי אותו. ולזה הם חיכו ומיד הם פרסמו את הסיפור. תשמעו, צדקיהו, האיש הנאמן של נבוכדנצר, ראה אותו ארנבת חיה. והדבר עשה הדים, ונבוכדנצר שמע את זה, אמר, רק הוא היה פה זאת אומרת שהוא הפר את השבועה. החליט שהוא עולה על ירושלים. הוא עולה לירושלים עם צבא, הגיע למקום שנקרא אנטיוכיה. באנטיוכיה יצאו סנהדרין הגדולה כדי לפייס את נבוכדנצר. הוא ראה שהם אנשים של צורה, נתן להם כיסאות לשבת ואמר, תלמדו אותי את התורה, ככה בהפתעה. יש מי שאומר שהתחילו מעשרת הדיברות, כך או אחרת, התחילו ללמד אותו עד שהגיעו לפרשת מטות, פרשת הנדרים. איש כי ידור נדר, חייב לעשות מה שהוא אמר, אסור לו להפר את שבועתו, ואם הוא רוצה יכול להפר שבועה. אז הוא אמר, רגע, הוא נדר נדר. אז איך הוא סיפר לכם? הוא כנראה הפר את שבועה. אז מי הפר את השבועה? אתם הפרתם לו את השבועה. אתם הסנהדרין. אומרת הגמרא, הם ירדו מהכיסא שלהם. לקח אותם, קשר אותם לסוסים, הרג את כל הסנהדרין, וכך עלה לירושלים והחריב את ירושלים. מי זה היה למעשה נבוכדנצר? כתוב במלכים א' פרק י' פסוק י"ג, והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה אשר שאלה, מלבד אשר נתן לה כיד המלך שלמה, ותפן ותלך לארצה היא ועבדיה. ושם רש"י במקום מביא הערה מעניינת. כתוב, את כל חפצה בא אליה ונולד ממנה נבוכדנצר, והחריב הבית שעמד 410 שנים בחלק של י"ב שבטים, ובצד מהארי ז"ל. כלומר, נבוכדנצר היה בעצם גם כן מצאצאיו של שלמה המלך עם מלכת שבא. וכך כתוב גם בדברי הימים, והמלך, דברי הימים ב' פרק ט', והמלך שלמה נתן למלכת שבא את כל חפצה אשר שאלה, סופי תיבות הרש הרה, מלבד אשר הביאה אל המלך ותהפוך ותלך
לארצה היא ועבדיה, ותהפוך הכוונה אחרי שהביאה לו את גופה והיהרה, ותהפוך יצא מהקשר הזה, יצא מי שהפך את הקערה על פיה והחריב את בית המקדש. החידה בספרו מדבר קדמות מביא מדרש איכה בכתב יד, והוא מספר שנבוכדנצר וירמיהו הם גדלו בעצם ביחד, וכשהם היו ילדים נבוכדנצר היה עני מרוד, והוא עם חלום של ילד אומר יום אחד הייתי רוצה לשלוט על העולם ואני אקח את ירושלים ואני אשרוף אותה ואני אשרוף בית המקדש ואני ארוג את כולם ואני אגלה את כולם וכן הלאה. וירמיהו ברוח קודשו רואה שהשעה משחקת לו, והוא בתור ילד אומר לו רגע, אם אתה תשלוט על העולם לפחות תיתן לי את ירושלים. אומר לו שום דבר, לא נותן לך כלום. לפחות תיתן לי את בית המקדש. אומר לו חבל על הזמן, לא נותן לך שום דבר. לפחות תיתן לי תינוקות של בית רבן. לא אתן לך. בתור ילד הוא אומר את זה. אומר לו אז מה תיתן לי? אנחנו חברים, מה תיתן? תן משהו. אומר לו אתה יודע מה? ביום שאני אשרוף את ירושלים, מחצות היום, מה שתוכל להציל תציל, זה שלך. שום דבר אחר לא. בתור ילדים. וירמיהו ראה ברוח קודשו שזה כנראה מה שהולך להיות. אומרים חז"ל, כל זמן שירמיהו היה בירושלים, לא ניתן רשות לאויב לשרוף אותה. בתשעה באב הקדוש ברוך הוא אומר לירמיהו, לך לענתות, תקנה את השדה מדודך שמה. וירמיהו הולך לענתות, תקנה את השדה. כשהוא יצא מירושלים, נכנסו ושרפו את בית המקדש. והוא מרחוק רואה שהבית נשרף. והוא זכר את מה שהוא אמר לו מחצות היום. והוא מתחיל לרוץ כדי להציל משהו. אבל עד שהוא מגיע, לא היה מה להציל. זה מה שכתוב באיכה. אוי לנו כי פנה היום, כי עינתו צלילי ערב. לא הספקתי שום דבר להציל. והחידה מסביר. מה הסיבה של נבוכדנצר באמת כיבד את ירמיהו? בגלל שהוא בא משלמה המלך, וירמיהו היה גלגולו של שלמה המלך. אפילו שנבוכדנצר לא ידע זאת, המזל שלו ידע את זה, ולכן הוא כיבד אותו. יהי רצון שאנחנו ננוחם בבניין הבית, ויהפוך הקדוש ברוך הוא את הימים האלו לששון ולשמחה. יום טוב לכולנו.